אבל כרגע אני רוצה שכן תעיפו מבט לאזור ההוא שם, והלל גבע, פרופסור הלל גבע, יגיד כמה מילים. בכבוד. שומעים? מישהו שומע? כולם שומעים. טוב, כולם שומעים זה טוב. אז שני תיקונים לפני שנתחיל. אחד, אני עדיין לא פרופסור, אני עובד על זה אבל. אני בכיוון הנכון. דבר שני, שעושה במתתיהו אומר שיש, אל תאמינו לו. לא היה שיש בירושלים בבנייה, בתקופת בית שני. זאת אומרת, שמשווים אותם פסוקים בקדמוניות, בקדמוניות ובמלחמות היהודים, אז בקדמוניות כתוב אבן לבנה, לא אבן גיר, הם לא עסקו בגיאולוגיה, אבל כנראה מלחמות היהודים עבר עריכה ברומא, מה הם מבינים אבן לבנה? בשבילם אבן לבנה זה שיש, אז פתאום מופיע שיש, אבל פספנוס ובית המקדש לא ראו שיש בחיים. אז זה רק תיקונים לעניין הזה, איך מבינים את הדברים. כי אין בארץ ישראל שיש. כי אין בארץ ישראל שיש. לא, אבל בתקופה הרומית לאחר מכן הביאו הרבה שיש. לא, הם יפו, יפו. בסדר, לא חשוב. האבן הבנייה בישראל זה לא שיש. היו תקופות שהביאו שיש לארכיטקטורה. אבל בבית שני לא מצאנו שום עדות לבנייה או לקירוי או לציפוי קירות. או משהו שעשוי משייש מהסוג הזה, לכן שמדובר על שייש זה אבן גיר לבנה. אבל אתם יודעים, אוהבים להפליג, ולאחר 2000 שנה זה הפך לשייש, ומי יודע עוד 2000 שנה, ממה תהיה בנויה ירושלים? טיטניום. טיטניום, יכול להיות. תראו, אני עשיתי קצת שיעורי בית הבוקר. כן, ישבתי במשרד, ואמרתי, על מה אני יכול לדבר? על דברים שלא רואים. יודעים, ארכיאולוגיה זה מעניין, אבל אנחנו גם מתחילים לשעמם שלא רואים, לא רואים שרידים, לא רואים ממצאים, והכל בשבילכם זו תיאוריה. אז אני אנסה לעשות לכם שיעור בארכיאולוגיה קצת יותר, קצת מעניין. כן, ותראו איך המחקר הארכיאולוגי למעשה פועל. אני לא הולך לדבר על החומה השלישית, הנושא הזה כל כך תחון, שאני כבר לא רוצה אפילו להתקרב אליו, מי אמר מה ומה הקטעים וכו', הכל נכתב כמעט והכל נאמר עד שבא דור צעיר ויש להם דעות אחרות וזה בסדר, כך מתקדם המחקר. אבל בעיקרון, הקו הזה של סוכניק מאייר הוא הקו שמקובל לקו החומה השלישית, בסדר? גם עליי ועל רוב הישראלים, כמה מדינינו הלא ישראלים, אני לא רוצה להגיד כינוי אחר, חושבים שקו החומה השלישית הוא למעשה קו חומת העיר העתיקה בקו שער שכם של היום. כלומר, מי שומר את הדבר הזה, יש לו בעיה. מה הבעיה? הוא צריך להסביר מה זה הקו של סוכניק מאייר. אם החומה השלישית היא שער שכם, מה זה הקו הזה? אז גם פה נכנסו לכל מיני הסברים, חלקם פשוט כמעט עשויים. יש את קטלין קניון שאומרת שזה כלל קו של... בין היתר. כן, בין היתר. זה קו של הדייק, של... דייק, מחנה ליגיון. אבל הכל... רייך מפריך את זה יפה מאוד. כמעט הכל נאמר, לא צריכים להפריך, חופרים ליד זה ורואים מה קרה מכאן. אבל זה דווקא רייך חושב היום שקו החומה שלישית זה קו שער שכם. נדבר על זה, נדבר על זה, נעשה סדר, נעשה סדר. נעשה סדר, נעשה רק סדר. אבל הדברים השתנו, עזבו, אני לא רוצה לדבר על החומה השלישית, באמת, מכיוון שאנחנו לא נגמור את העניין הזה, זה שווה הרצאה. אתה מפנה את הראש, זה בניינים של היום, זה להתמצות. שלושת הבניינים? כן, כן, זה... תראו, מה העניין הזה של החומה השלישית? אני קודם איזה כמה מילות... כיכר ספרא, כאן זה בית קדם. אני אסביר לכם איזשהו מחקר שעשיתי, מה למעשה נמצא מבחינה ארכיאולוגית בכל האזור העצום הזה, שבין קו החומה הראשונה, בוא נאמר בין הרוב היהודי, כן? ועד לקו החומה השלישית. מה יש לנו מבחינה ארכיאולוגית? ואם אני בודק מה יש מבחינה ארכיאולוגית, מבחינת התאריכים והממצאים, איך אפשר להסביר את התפתחות העיר צפונה, כן, מקו החומה הראשונה, העיר העליונה אם אתם רוצים, כן, הרוב היהודי, הארמני וכו', אל האזורים הללו. אז זה מה ש... זה למעשה מה שעשיתי מבחינת המחקר הארכיאולוגי. אבל לפני זה, לפני שניגשתי
למעשה לחקור את העניין הזה, לאסוף את הנתונים, שאלתי שאלות שכולם צריכים לשאול, שהם עוסקים בחומה השלישית, בשביל מה היו צריכים אותה בכלל? בקו עצור שהקיף תוואי של קילומטרים על קילומטרים, מה יש בפנים פה שצריכים להגן עליו? זו הייתה שאלת המחקר, ואתם תראו בהמשך שכמעט ולא היה כלום. אבל החומה בכל אופן נבנתה, ולאחר מכן צריכים להסביר, אם לא היה פה כלום, אז בשימה באמת היא נבנתה. כן? אז זו שאלה, אלה שעות מחקריות שעולות. אל תשכחו, אני רוצה להסביר לכם, שירושלים בסוף ימי בית שני, בקו סוכניק מאיר, בצפון, כולל הר ציון, עיר דוד, כן, הר הבית, רוב היהודי, כל האזורים שהיו בתחום העיר בסוף ימי בית שני, כלומר ערב המרד, זה היה שטח שגודלו היה בערך 1,800 דונם. ירושלים לפני זה הייתה בערך 600 דונם. פתאום ירושלים הכפילה או שילשה את השטח שלה, ואם אתם משווים את זה לעיר העתיקה של היום, זה 1,000 דונם. ואתם רואים שהעיר זאת הייתה עצומה, ומי שהרחיב את השטחים, מי שלמעשה הקיף את השטחים העצומים הללו בחומה, צריכה הייתה להיות לו סיבה מאוד מאוד רצינית להשקעה הזאת של אנרגיה וכספים וכוח אדם וכו' למטרה מסוימת. אז אולי אני ארמוז לזה בהמשך. אז זה לגבי החומה השלישית. עכשיו, מבחינה טופוגרפית, מה יש לנו באזור הזה? אני מדבר כללית על האזור, שוב פעם, שכולל היום את הרובע הנוצרי והרובע המוסלמי, כן, צפון העיר העתיקה, וכל האזור שמשער שכם עד לקו סוכניק מאיר. אז מבחינה טופוגרפית יש פה שלוש שלוחות או רכסים שיורדים מצפון לדרום. יש הרכס המזרחי, בית זיתה, או לא חשוב איך קוראים לו, זה אזור שהיום אזור רוקפלר, שם במזרח. יש איזשהו רכס מרכזי שמול האנטוניה, תקראו לו שלוחת האנטוניה, שלוחת בית זיתה, לא חשוב. ביניהם עובר נחל בית זיתה, כן, איכן שכנסיית סנטה אנה נמצאת, בריכות ברכת חסדה וכו'. ויש את הגבעה הזאת, שמאזור, בוא נאמר, שער שכם, עד לאזור הזה, אין לזה שם עתיק, אני המצאתי שם, הגבעה הצפון מערבית. יש גבעה דרום מערבית, אז זאת תהיה פינה, זאת הגבעה הצפון מערבית. אין לי שם קדום, אנחנו בכלל בעת המודרנית, אנחנו מכניסים שמות חדשים. דני בת קרא לוואדי הזה שיורד משער יפו מזרחה, הנחל הצולב. לא צלב, צולב. איפה זה במפת? פה מצפון ל... לא, צולב זה ככה עולה. ישר להר הבית. ואני המצאתי את השם הזה, הגבעה הצפון מערבי. מכיוון שבשבילי הגבעה הזאת של הרוב היהודי והרוב הארמני והר ציון, זה הגבעה הדרום מזרחי. זאת השלוחה הצפון מערבי. לא נקראת בחני אשורים? אשורים, כן. נדמה לי, אין לי מפה, אבל מחנה השורים, מחן שהוא פה גם. כן. מבחינה טופוגרפית, יש ירידה מפה עד לכיוון מגדל החסידות, עד לכיוון של הפינה הצפונית. כל הזמן יורדים לכל הכיוונים. אז איזה שלוש שלוחות? שלוחות זה מיני טופוגרפיה, אל תחשוב על איזה רכסים בולטים. זה מיני טופוגרפיה, יש פה שלוחה, יש ואדי, הטירופיאון, כל האגן של הטירופיאון פה למטה. מעבר זה יש עוד שלוחה מול האנטוניה, ולאחר מכן עוד שלוחה במזרח. זה מופיע על מפה טופוגרפית, לא יודע אם זה מופיע על מפה שלכם כל כך, לא חשוב. העניין הזה חשוב, מכיוון שתראו לאחר מכן, שתחילת ההתיישבות בכל האזורים שמצפון לחומה הראשונה, כן, החלו למעשה בגאיות, לא ברכסים. אז זה מעניין. עכשיו, מה אני עשיתי למעשה במחקר? אני הלכתי ובדקתי את כל החפירות שנערכו בקו החומה הראשונה, צפון עד לכאן, כולל הרובע המוסלמי, הרובע הנוצרי, וכל האזור שכאן מולכם, למטה, מצפון לשער שכם, עד לקו החומה השלישית. רציתי לראות איזה סוג קרמיקה, מה הממצאים למעשה, גם מבחינת אופי הממצא, וגם מבחינת התאריך שלו. ושזה יכול לתת לנו איזשהו מדדים להבנה איך העיר הזאת התפשטה. אז הלכתי, הבעיה היא כזאת, בחפירות הללו, רובם לא התפרסמו, החפירות קטנות מאוד מבחינת השטח שלהם, רובם אלה שהתפרסמו בעיקר בכל מיני דוחות ראשוניים, אני בדקתי רק חפירות שהציגו קרמיקה, שברי כלי חרס
בציורים. אתה יודע, הארכיאולוגים אוהבים לצייר כלי חרס. אז הם מציירים ובונים לוחות. הנה, זאת הקרמיקה שמצאתי בחפירה. אני לא יכול להתמודד עם משהו, עם איזשהו תיאור שמישהו אמר, מצאתי קרמיקה מאלף לספירה. אני צריך לראות את זה בעיניים, מכיוון שהיום אנחנו בנינו לוחות טיפולוגיים, אנחנו מכירים הרבה יותר טוב, כן? קרמיקה, טיפולוגיה של קרמיקה, כלי חרס, מה ההבדל בין חשמוני קדום לחשמוני מאוחר, מה ההבדל בין הורדוס למאה הראשונה לספירה. לכן מי שאומר לי הרודיאני לא אומר לי כלום. אני צריך לראות, אני צריך לראות את הציורים. וכך למעשה המידע או כמות המידע הלכה והצטמצמה, אבל יש בערך בין 10 ל-12 חפירות יותר רציניות בסנטאנה, בכנסיית הקבר, ברחוב אלבואד, לאורך החומה הצפונית של העיר העתיקה, כן, לאורך החומה השלישית, באזור רוקפלר, חפירות שנעשו חדשות, העיקר שיציגו קרמיקה. מדוע לא מטבעות? סליחה, מדוע לא מטבעות? מפני שמטבע קדומה, המטבעות קדומות היו למעשה בשימוש מאוחר יותר. אם אני מוצא מטבעות חשמונאים במצדה, לא אומר שהחשמונאים חיו במצדה. כן, המטבעות הללו היו עדיין בסירקולציה, ולכן זה לא יכול לעזור לי. אם אני מוצא מטבע פטולמאי כאן באחד המקומות, זה לא אומר שבמאה השלישית, לפני הספירה, מישהו חי פה. אלה מטבעות שהיו בסירקולציה מאוחרת, וגם בימי המרד אנחנו עדיין מוצאים מטבעות חשמונאים. לכן אני התרכזתי בכלי חרס, ובעיקר מייצור מקומי, מכיוון שהוא בייצור אינטנסיבי, ואני יכול לבנות טיפולוגיה ולהכיר אותו יותר טוב מבחינה טיפולוגית, מבחינת גם צורות הכלים וגם התאריך של הכלים. ולכן הסתברו הדברים הללו. מסקנות, קודם כל יש מעט ארכיטקטורה. בכל האזור שמצפון לחומה הראשונה עד לפה נמצא מעט מאוד ארכיטקטורה, כלומר שרידי קירות, שרידי משהו אחר בנוי. רוב הקירות הללו נראים למעשה קירות טרסות. איך אני מבדיל בין קיר טרסה לקיר של בנייה? אם הקיר מאוד לא רגולרי בבנייה ויש לו פן אחד מסודר לצד אחד, בשבילי זה קיר טרסה. בנו אותו בשביל לתמוך אפר מהצד השני. קיר של בניין יהיו לו שני פנים מסודרים, כן? ככה זה בארכיאולוגיה. ולכן רבים מן הקירות שמוצאים פה הם למעשה קירות טרסה מקומיים. הרבה מאוד מחצבות, כל האזור העצום הזה שימש כמחצבות, ולכן גם אם היה מחצבות קדומות, חלקם ימי בית שני, כן? דבר נוסף שכאן היווה בעיה, זה יש בניות מאוחרות שעשו דברים קדומים, אבל על מה שהיה קשה מאוד להתמודד, אנחנו עוסקים במה שיש, ולכן מה שיש הוא שנותן את התמונה הזאת, ולכן יש מעט מאוד ארכיטקטורה בכל האזור שמה רוב היהודי, עד לאזור הזה, מעט מאוד, כמה קירות, זה הכל. הרבה מאוד קרמיקה, אבל קרמיקה הרבה, שאני אומר הרבה, 200 חרסים זה לא הרבה בחפירה. מכיוון שאם אני ברוב היהודי חופר ריבוע אחד, אני מלא שם אלפים ועשרות אלפים. אז גם הקרמיקה היא די רבה, אבל זה מספיק בשביל להבין בדיוק במה דברים אמורים. אז המסקנה הראשונה זה שיש מעט מאוד ארכיטקטורה. מסקנה נוספת מאוד מעניינת, שעיקר הממצא הוא בגאיות, כמו בקירופיאון, בנחל בית זיקה, בצפון הר הבית. מדוע בגאיות? בכלל ששם קודם כל החלה ההתיישבות, ושם גם אולי ההשתנות טובה יותר. עוד שמחים עולים במפלס, כן, ההרס הוא גדול יותר. במדרונות תמיד הארכיאולוגיה משתמרת טוב יותר. בסדר? אולי זה נסחף. חלק מזה זה גם נסחף, ודאי. חלק נסחף, אני אומר. אבל כרגע רוב הממצאים, והרבה מאוד מהממצא הוא דווקא בגאיות. כשאני בודק את הקרמיקה הזאת, עולה דבר מאוד מעניין. בכל האגן של הטירופיאון, כן, זה האזור שמול שער שכם, האגן של הטירופיאון, ודרומה עד לאזור נמר הכותל, יש הרבה מאוד שרידים של קרמיקה קדומה. זאת אומרת, זה לא באחוזים עצומים, אבל יש קרמיקה קדומה, יש אפילו מעט פרסי, יש מעט סוף בית ראשון אם אתם רוצים, יש הלניסטי קדום, הרבה מאוד יותר מהאלף לפני הספירה,
וכמובן מעל לפלא ספירה, אבל זה לא חוכמה, מעל לפלא ספירה בכל מקום מוצאים בירושלים בכמויות אדירות. העיר הזאת במאה הראשונה לספירה הייתה עיר צפופה עם חיים אינטנסיביים, כל המזבלות מסביב מאה הראשונה לספירה, לכן אם אני מוצא מאה הראשונה לספירה אני לא מופתע. אבל מעניין שדווקא בגאיות אני מוצא את הקרמיקה הקדומה יותר, יכול להיות שנסחפה, אבל אני מאמין שגם החיים בדרך כלל הם מתחילים בגאיות ואחר מכן עולים לראש הרפס. כללית בתחום העיר העתיקה, כן, באזורים הללו בוא נאמר של הרובע המוסלמי והרובע הנוצרי, יש הרבה מאוד קרמיקה, כמו שאמרתי, מאה ראשונה לפני הספירה, מה שאנחנו קוראים חשמונאי מאוחר, כן, מאה ראשונה לפני הספירה, וזה מראה לדעתי שכל האזור הזה החל להיבנות ולהתיישב כבר בסוף ימי החשמונאים וימי הורדוס כללית בתקופה הזאת. אני מדבר על אזורים שלאחר מכן הוקפו בחומה השנייה. חומה השנייה זה גם בעיה, לא נפתח אותו דיון, שבמילא פשוט לא נגמור אותו. אז זה מעניין שכנראה במאה הראשונה לפני הספירה החל ההתיישבות במעלה גאה פירופאון וגם באזור בריכת בית חסדה באזור המזרחי יותר. כמובן אינני נכנס פה שוב פעם גם לעניין של החומה השנייה, מי בנה אותה. אני חושב שהחומה השנייה בנו החשמונאים, אחד מאחרוני החשמונאים, אבל יש כמובן דעה שאומרת שהורדוס בנה אותה. כל אחד עם השיקולים שלו, לא נכנס לעניין הזה, ברור שהיא קדומה לחומה הזאת, השלישית, והיא מאוחרת לחומה הראשונה. אז בטווח הזמן הזה צריכים לשחק מי שמנסה לקרוא את התארים. בעיקר אנחנו מגיעים לאזור הזה, כל האגן העצום הזה שמצפון לשכם, מה יש שם מבחינה ארכיאולוגית? כמעט כלום. ואם מוצאים, זה בעיקר קרמיקה. ותמיד הקרמיקה היא מאה ראשונה לספירה. כמעט ואין קרמיקה קדומה למאה הראשונה לספירה. לספירה, אם אתם רוצים, זה הימים של אגריפס הראשון, השני, ימי המרד, כמובן וכו', בית הורדוס. לכן זה מעניין שזה גם מחזק את כל העניין הזה של הסיפור, מי בנה את החומה השלישית. זה בדיוק מספר, אגריפס הראשון, התחיל, לא גמר, הפסיק, לא גמר וכו'. זה מתאים מבחינה כרונולוגית לממצא הקרמי שמראה שהאזור הזה של אגן הטירופאון, כן, האגן העליון של הטירופאון, החל להתיישב רק במאה הראשונה לספירה. אז אם אני מנסה לשחזר מה היה פה בתחום החומה השלישית, הייתי אומר נדה, כמעט כלום. זה היה אזור שרובו היה חקלאי עדיין, גם לאחר שהוקף בחומה השלישית, היו פה מחצבות, היה פה איזשהו התיישבות דלילה מדלילה, שלא השאיר הרבה סימנים, לא השאיר הרבה עדויות, וכמובן פה אז מתחילות לעלות השאלות, אם באמת לא היה כל כך מיושב, אז קודם כל, מה קדם למה? החלה התיישבות, ולאחר מכן בנו את החומה השלישית, או קודם בנו את החומה השלישית, ואנשים הרגישו בטוחים ובאו והתיישבו כאן, זו שאלה שאני לא יכול לענות עליה, מכיוון שאני צריך למצוא מצב שהחומה חותכת מבנים פרטיים, ומבנה מגורים, כמו החומה הרחבה ברוב היהודי וכו'. פה אין לי את המצב הזה ולכן אני לא יכול להסיק. אני מאמין שתמיד מבחינת דינמית, קודם כל מתחילה התיישבות, לאחר מכן עולה הצורך לבנות חומה ולהקים אזור מגורים חדש, מתוך תקווה שימים יבואו וגם האזור הזה יתמלא באוכלוסייה, יותר אנשים יבואו לגור בו וכו'. אולי היו גם פה מחנות של עולי הרגל וכו' באזור הזה, שהיו צריכים להגן עליהם, וכמובן זה תלוי, זה גם מיד, וזה גם קשור לשאלה, כן, מדוע באמת בסופו של דבר בנו את החומה השלישית? האם זה איזה מגלומניה של מישהו? שליטים בעולם הכדור, וגם היום, שליטים אבסולוטיים, בונים דברים שהם לא בדיוק פונקציונליים. כן, הם בונים דברים, איך אומרים, שיגידו, אנחנו גדולים וכו'. רגע, יש לכם רק שאלה אחת, כי אנחנו חייבים להמשיך. אין התיישבות, אז איך יש קרמיקה? מאיפה באה הקרמיקה? לא, אני לא אמרתי שאין התיישבות. אחד יש התייתבות דלילה, והקרמיקה היא מועטה ביותר. הקרמיקה לא הייתה בתוך הארכיטקטורה, היא ליד טרס חקלאיות. כן, יכול להיות שטרס חקלאיות, מצאו פה ושם קירות. לא, אני לא אמרתי שלא גרו פה.
אני אומר שהרבה מן הקירות הם קירות הרעסה, פה ושם יש שרידי קירות, אנשים גרו כאן, אבל בכל החפירות הללו יש בורות, חפירות שעשו ועלו כמה עשרות שברי קרמיקה שזה כלום. כלומר, גם כמות הקרמיקה מראה שהיישוב היה דליל ביותר. אבל לצערנו, ברוב החפירות הללו לא מצאים שרידי ארכיטקטורה. אנחנו חייבים להמשיך קבעת בשדדה. נזים, תודה רבה. אין בעד מה, לא הכל ברור, גם לנו לא. אל תהיו מתוסכלים. כן. תודה רבה, תודה רבה, אילי גאווה, תודה רבה. שימו, בגלל זה ירושלים כל כך מרתקת. אז נמצאים באזור הזה? זה רק השערה? מה זה פה?